בוקר טוב לכולם. אני מקליט לעצמי, אתה יכול גם להקליט. יש לנו בוקר טוב למי שפה ושלום לשומעינו באשר הם, בהקלטות המרובות. תחילת הפרשה, הרבה פעמים אנחנו נהנים בתחילת הפרשה, לא יודע למה, ככה יצא. תפתחו בבקשה, תחילת פרק י"ח. וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחול מיום. אלוני ממרא זה שם מקום, נקרא על שם האדם ששמו מראה, ממרא, שהיה אחד משלושת ראי אברהם, הנר אשכול וממרא. מה היה צריך להיות הפסוק הבא? ההמשך. זאת שאלה נורא קשה. מה זה? מראה לו. יפה, מצוייף. זאת שאלה נורא קשה. יפה מאוד שאמרת. מה שם? לוי. יפה מאוד, לוי. כי כל הראשונים שואלים את זה. זאת שאלה, בדרך כלל זה הפוך. לפעמים אנחנו קוראים משהו פסוק. זה משהו נורא קשה לנו, ואנחנו מסתכלים במפרשים, ולא רואים עזרה, ואז אומרים, אולי משהו לא בסדר איתי, לי זה קשה, למה זה לא קשה? למה לא קשה להם השאלות שקשות לי? פה זה ההפך. שאלה שמצריכה רגישות לתורה, שמעניין שהראשונים, כמעט כולם, עונים עליה, לא כולם שואלים, אבל תוך כדי דבריהם הם עונים. אחרי שכתוב וירא אליו השם, מצפים שיהיה כתוב ויומר אליו. זה חסר. וירא אליו השם, אפשר להגיד באלוני ממרא, ואז ויומר אליו. אפשר גם להגיד והוא יושב בפתח האוהל כחול מיום, איזה תיאור כזה קצר, ויומר אליו. מצפים שיהיה הלימה בין וירא אליו השם לבין הנראות. וזה לא קורה פה. אנחנו יכולים להגיד לעצמנו כותרת, אבל אין דרך התורה להגיד כותרות, וגם לא בטוח שזה הכותרת לסיפור. זה סיפור מתגלגל, נקרא אותו. לא בטוח שכל אחד מאיתנו היה אומר, הכותרת של הסיפור זה שהשם נראה אליו. אנחנו נעבור בסיפור. האם השם נראה אליו בסיפור? התשובה היא שכן. הקדוש ברוך הוא מופיע בסיפור, ואומר שם משהו. לא בטוח שזה מרכז הסיפור. ובכל אופן, כתוב פה, ויראה אליו השם. אז זאת שאלה גדולה. ואני יכול הפעם להימנע מלהביך אתכם ולשאול מה התשובה של רש"י, ואז לגלות שאתם לא, לחלקכם, לא מכירים את רש"י, בגלל שלא תמיד שמים לב שרש"י זה התשובה. אז יש פה רש"י מאוד מאוד מפורסם, שפותח במילים, וירא אליו לבקר את החולה. ואחר כך הוא ממשיך, הוא מספר שאברהם היה חולה בגלל שבסוף הפרשה הקודמת הייתה את ברית מילה, וזה היה יום שלישי למילתו. איך זה עונה לשאלה ששאלנו? מצוין. זה אומר שהפסוק הזה הוא סיפור בפני עצמו. ומה השם נראה אליו? נראה אליו. מה אמר לו? ביקר אותו, אמר לו, מה שלומך? אני לא יודע מה אומרים כשהם מבקרים את החולה, כואב יותר, כואב פחות. בקר במקור זה ביקורת, כן, נדאוג לו. כואב לך אישי שידאג לך לאוכל, לנקות לך את הבית. ההתגלות הזאת היא לא קשורה להמשך, היא פסוק, התגלות בפני עצמה. כך יש דעה כזאת בחז"ל, מביא אותה רש"י, ובגלל שמביא אותה רש"י היא הפכה להיות הפירוש הרגיל בעם ישראל. שלא מקשרים אותה כל כך לשאלה, לא שמים לב לשאלה. אומרים וירא אליו השם לבקר את החולה, וקוראים את הפסוקים. ואז אם יום אחד מישהו שואל אותם פרשת שבוע, נראה השם אליו, מה נראה אליו? מה אמר לו? מה עשת? אומרים לו, לא הבנתי, נראה אליו בפני עצמו, לבקר את החולה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, כן, קשה, אבל לא על הפסוקים, אלא על המתודיקה. למה הפירוש הזה אינו פשטו של מקרא? מה זה? מעולה. מה שם? ינון. ינון. אני מצטער שאני לא מכיר אתכם, רוצה ללמד פה קבוצה פרשת שבוע שאני לא מלמד אותה את הגמרא. אז אומר לנו ינון, כי זה לא כתוב. משתמשים בזה הרבה פשטנים. יש שתי מקומות בספר בראשית, שאבן עזרא שואל, אומר על חז"ל, על דברי חז"ל, שזה לא הפירוש, זה לא הפשט, ומביא שתי סיבות, ואחת מהן היא שזה לא כתוב. הראשון זה בסוף פרשת נוח עם אברהם וכבשן האש. זה
משהו מעניין קרה שם לאבן עזרא, זה דברי אבן עזרא שלא הגיעו לפנינו, אבן עזרא כתב דבר בכמה מהדורות, ולא כל דבריו לפנינו, זה פירוש של אבן עזרא שאנחנו רואים אותו מהרמב"ן שמתרגז עליו. כתוב שם, ואל יפתחה רבי אברהם בפירושיו. והרמב"ן מביא את אבן עזרא כדי לדחות אותו, וזה המקור היחיד שיש לנו את אבן עזרא. אבן עזרא שואל שתי שאלות על דברי רש"י הידועים, מדרש הידוע, שאברהם נזרק לכבשן האש, ואחד מהם שזה לא כתוב. יש אותו דבר, אולי נראה את זה כשנגיע לפרשת ויגש, עם יוכבד שנולדה בין החומות, ב-70 נפש יש קושייה לספירה. כתוב על בני לאה. יש שם סיכום של כל נפש 33, אבל במניינה מי אתה מוצא אלא 32, כמו שאומר רש"י, וגם בסוף יש שם 66, ועוד יוסף ובניו, זה עוד 3, וכתוב סך הכל 70. זה לא נקרא שם משהו במספרים. אז רש"י מוסיף את יוכבד, לפי חז"ל, שלפי נמנית ולפי לא נמנית, ואבן עזרא שלו זה שתי קושיות, אחת מאוד מאוד יפה עם הגיל של יוכבד שעדה את משה, אולי נמנה לזה בויגש, אבל אחת מהם שהסיפור הזה לא כתוב. אתה לא יכול לספור מישהי לפעמים כן ולפעמים לא, בלי לכתוב את זה. וזה לא רק הכלל בפשט, אני חושב שזו הגדרה של הפשט. מאוד התפלאתי לשמוע באקדמיה שזה לא מובן מאליו. אז מה שאני אומר לכם, נגיד ככה, לא ברור לי אם זה מובן מאליו או שטויות והבלים. בטח זה לא איזה אמת גדולה, אבל אני עובד איתה לגמרי. פירוש המילה פשט, וחשוב להגיד אותה בתור הקדמה לשיעור הזה, פירוש מילולי, לא עומק גדול. חזלנו שמשתמשים במילה פשט, לא היה להם ספר, בגלל שהטכנולוגיה של הדפים לא הייתה מספיק דקה. אז כתבו בהרבה טורים על קלף, או מבחינתנו יריעה ארוכה, שנקראת מגילה. כן? זה השם של הספר. איך נקראת הפעולה שלה לסגור אותו? אתם יודעים? לגלול. לגלול זה לסגור את המגילה. זה גם משמש לפעולה מאוד דומה, שזה בניגוד לספר של הדפדף, של האוויר ממקום למקום, שזה קצת מסובך. זה גם נקרא לגלול, וזה כנראה הגולל נוטה לסחר כולם. אבל איך נקראת הפעולה שלה לפתוח את המגילה? יפה מאוד. מי אמר? יפה. השם? מתן. אז מתן אומר לנו פשוט את המגילה, זו מילה חזלית, אנחנו איבדנו אותה קצת, אבל היא מופיעה שלפתוח את הספר, את המגילה, נקרא לפשוט. המילה פשט היא מה שכתוב. היא תפתח את הספר ותראה מה שכתוב. אין נקרא יוצא מדי פשוטו, וכאילו מהכתוב, מהספר, מה שבפנים. אני רואה בסוגריים שהמילה דרש מופיעה מעט, אצלנו זה תמיד ניגוד אחד לשני, בחזל זה מופיע מאוד מעט, כמו בארבעה שנכנסו לפרדס. בדרך כלל זה מילים שמופיעות בנפרד. המילה דרש גם בה יש איזשהו פער בין העברית שלנו לעברית החזלית. המילה, הפועל, לדרוש, פירושו, ללמוד. זה הכל. דרוש וקבל שכר, זה תדרוש. או ודורש מהרמי עובד אבי, זה לא לדרוש במובן שלנו, זה ללמוד. בית המדרש זה הבית שבו לומדים. וגם מדרשי הלכה ומדרשי הגדה. לדרוש זה הללמוד, הפשט זה הכתוב. זאת אומרת, הפשט זה מה שכתוב, והדרש זה מה שלומדים מהכתוב. כמעט לא אמרתי כלום. אבל מבחינה מילולית מאוד חשוב שנדע, כשאני מדבר פה בשיעור הזה על פשט, אני מכוון על הדבר שכתוב ולא הדבר שלומדים מהכתוב. אני חשוב לי פה להגיד בסוגריים שאני ממש לא רואה את עצמי כפשטן, אלא בשיעור הזה אני לובש את כל הפשטן. דבר ראשון, רוב הלימוד שלי הוא לימוד של דרש. אני לומד גמרא, אז אני בעצם לומד הרבה מאוד דרש. אני לומד דרש של התורה, אני לומד מדרשי אגדה, אני לומד הלכה, אני לומד מדרשי הלכה. אבל אני לא רק רואה את עצמי לומד רש, אלא גם בתור דרשן. יש לי כל ליל שבת שיחה בבית הכנסת, ואני לא לוקח פסוק ומסביר להם אותו. אני חושב שזו המטרה שלי בתור הרב, להתבזבז פה על איזה הערה של איזה פסוק. אני נותן להם איזשהו רעיון שיוצא מהפסוקים של פרשת שבוע, וכך אני בעצם דורש את הפסוקים. אז המדרש זה לא רק טכניקה לימודית של חז"ל, אנחנו לא רק לומדים מדרשים, אני חושב הרבה מאוד פעמים בעצמנו גם דורשים. אני לא רואה העדפה גדולה של הפשט על הדרש, כמו שהיה הרבה פעמים בשיח בדורנו, שאחרי כמעט 200 שנה גילה מחדש בוא נגיד, לגיטימציה של הלומד, אם לא פשט. אז רצו קצת למעט את הדרש, ואיך שהוא נהיה בסלנג
שהפשט, הפירוש האמיתי והטוב, מורי ורבי הרב ברויר זצ"ל נהג לצטט בדיחה כל פעם ששאלו מה זה פשט ומה זה דרש, שפשט זה מה שאני אומר ודרש זה מה שאתה אומר. אבל הסיבה של זה זה שקשה לנו לפעמים לעמוד על מה זה בדיוק, על מה בדיוק כתוב בפסוקים. ופחות חשוב לי האם זה באמת כתוב, כי אחד יגיד כן ואחד יגיד לא, אלא האם המטרה של מי שאומר את הפסוק, את הפירוש, היא להבין את הפסוקים. שרש"י בא ואומר לבקר את החולה, אין מטרתו להסביר את הפסוק. אתם יודעים, אני לא אסתכן במטרתו של רש"י, אני כן אסתכן במטרתו של הדרשן עצמו, רש"י מצטט מדרש. זה מדרש אגדה שאין מטרתו להסביר את הפסוק. אלא מה מטרתו? מה זה? כן, מה מטרתו של מדרש אגדה? ללמוד משהו מהפסוקים. אני חושב שאפילו יותר נכון ללמד אותנו בפסוקים, בגדול מדרש הלכה בא ללמד אותנו את ההלכה, מדרש אגדה בא ללמד רעיון או הנהגה, משהו חינוכי, פה בוודאי זה משהו חינוכי. ואני חייב לומר שזה הרבה יותר חשוב, הרבה פעמים, ממה שאנחנו עושים בשיעור הזה, של הפשט. זה שתצאו בסוף גומי חסדים, יותר חשוב שתבין את הפסוק. ממש חשוב להגיד שאני לא בא פה לדרג ולהגיד מה יותר חשוב, אבל כשאני בא ללמוד את הפסוקים, אני אומר, מה כתוב? הרבה פעמים האהובים ללמד זכות על המדרש, להגיד שזה כתוב, אבל תמיד יצטרכו עוד איזה מילה, להגיד זה כתוב בעצם, או משהו כזה. פשט האמיתי, מילים שנוספות, שאומרים, אני לא רוצה בעצם, אני לא רוצה אמיתי, אני רוצה את מה שכתוב. נניח לא היית מכיר את הדרש, האם היית אומר אותו בעצמך, או משהו כזה. הרבה פעמים הוכחה לדרש האמיתי, זה שהוא בא לענות על שאלה אמיתית. ותדעו לכם, זה לא הוכחה בכלל. היוכבת שנולדה ברחומות, זה ממש חסר שם בן אדם. זו שאלה גדולה מאוד. וחייבים לתרץ אותה. אבל אם התירוץ יהיה על ידי הוספת סיפור שאיננו בפסוק, הפירוש הזה איננו על דרך הפשט. זה כלל גדול. ביוכבת, מי שקורא את רש"י, אז מבין שזה מה שכתוב. והם אומרים, זה לא מה שכתוב, זה מדרש חז"ל. אז מדרש חז"ל בא לענות על השאלה. לא, מדרש חז"ל לא בא לענות על השאלה. מה הוא בא ביוכבת להגיד לנו? זו שאלה קשה. אבל לא להגיד בא לענות על השאלה. אני אומר בסוגריים, מה שבא ביוכבת לענות לנו, יוכבת הייתה אמא של משה, זה לקשור בין הירידה למצרים לגאולה ממצרים. משיח נולד בתשעה באב. אמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא ירד איתנו לגלות. ברגע שירד בדרך לגלות, שנכנסו למצרים בין החומות, נולדה אמא של משה. כדי להכניס לנו את הגאולה לתוך הרגע הראשון של הגלות. זה פירוש המדרש ההוא, ולא להשלים לנו את השאלה הגדולה מאוד על למה חסר בן אדם ב-70 נפש, שנדבר עליה בויגש. חבל לבזבז את המדרש על לענות על השאלה בפשט. אני לא בטוח, יכול להיות שחז"ל עשו מין רף כזה, שאמרו, מי שלא מעניין אותו רעיונות, או מי שלא מספיק חכם להבין את הרעיונות, שלא יבין אותם. יכול להיות, יש גם טענה כזאת, של המהרש"ל אגב, שבהרת אגדות חז"ל. אז נחזור אלינו. יש פה מדרש שהפך להיות מובן מאליו בגלל רש"י, והוא לא התשובה של הפשטן. מה עושה הפשטן? בואו נעשה סגירת ראשון, מפרשים קצרה שאני לא כל כך אוהב. קודם כל אני אקרא לכם פירוש כמובן דוחי בן עזרא. צריך להכיר אותו, אני רק אגיד אותו וידחה אותו. הראשונים התמודדו איתו, אותנו הוא לא מעניין. הנה קצת אמרו, כי השם שלושה אנשים, הוא אחד, והוא שלושה, ולא התפרדו. קודם כל תסבירו את הפירוש הזה. איך נראה אליו השם? עם שלושה אנשים, שכתוב וישא אליו, לא כתוב אליו השם, כתוב וישא אליו אדם וער, והנה שלושה אנשים. אז זה שלושה אנשים או זה השם? מה אומרים אותם אלה שדוחה אותם מבן עזרא? מה זה? זה אותו דבר. שלושת האנשים האלה הם השם. מי אמר האנשים האלה? עוד פעם, אני אקרא לכם את המשפט, הוא אחד והוא שלושה ולא התפרדו. כל כך ניצחנו אותם, אתם אפילו לא מבינים את מה שהיה בטוח אבן עזרא שתבינו, אבל פחד להגיד מטעם הצנזורה. זה השילוש של הנצרות. הנצרות פה סמכה מאוד על קושייה, והנה הוכחה. כתוב והראה עליו השם. השם התגלה עליו, איך התגלה עליו? זה שלושה, למה? כי האל הוא שילוש קדוש.
אבן עזרא תוכל אותם בצורה מאוד מפתיעה, בכלל הוא מנהל דיון, דיון, ואומר, והנה שכחו, ויבואו שני המלאכים סדומה. נראה את זה אחר כך, הפרק הבא מתחיל בפסוק, הם כן יפרדו. אז אם זה שילוש קדוש, אז זה לא יפרדו, זה תיאור אחר לקדוש ברוך הוא, אז איך יכול להיות ששניים מהם ממשיכים ואחד לא? המשיכו מהבן ורוח הקודש, משהו פה לא הסתדר. אני רוצה להגיד משהו על הפירוש של הנצרות, שנוצרי תיאולוגי יודע להביא אותה בוויכוח, וזה דומה קצת ליוחבד הזה, מבחינה הזאת שזה תירוץ שהוא ודאי לא כתוב, הוא לא על דרך הפשט, אבל הוא נשען על שאלה בדרך הפשט. בין הזה עצמו מביא אחר כך פירוש נראה אליו במראות הנבואה, יכול להיות שזה דומה לרשב"ם, אנחנו נלך פה בעקבות הרשב"ם, וקודם הוא רוצה להביא את פירוש הרמב"ם, שהוא חשוב מאוד, תיאולוגית, פחות חשוב פרשנית, אי אפשר להימנע כשמזכירים את השאלה מלהגיד אותה. פירוש מרתק. הרמב״ם לא פירש את התורה לסדר. אבל מפעם לפעם, כמה פעמים בתורה, לא הרבה, אבל יותר מהפעם הזאת, הרמב״ן מביא אותו כדי להתווכח איתו. והרמב״ם אומר כזה דבר, במילים שלי. והיראה להשם באלוהינו ממרא, והוא יושב פתחו כחום היום. ואז תחשבו על מין סרט, אולי סרט מצויר, ואיזה יש... ועוברים לחלום. ויראה אליו השם, נראה אליו בחלום, ומכאן מתואר החלום. למה נראה אליו השם בחלום? כי כל דברי השם לבני האדם הם בחלום. חוץ מי? משה רבנו. זה דברי הרמב״ם, והרמב״ם כמעט מוכיח את זה מהקושייה שלנו פה. הרי ויראה אליו השם, ואז יש סיפור. כן, כי השם נראה דרך חלום, והחלום הוא סיפור. הרמב״ם מתווכח עם הרמב״ם, כל מיני, זו מאוד מחשבה גדולה מאוד. יעקב צלה בגלל שפגש מלאך בחלום. הרמב״ם אומר, עקדת יצחק, לעקוד את בני בחלום גם אני יכול. מה הניסיון הגדול? הערה, הרמב״ם לא אמר את זה בשבתו כפשטן או כפרשן, אלא בשבתו כפילוסוף. בסדר, הוא היה צריך להביא רעיון. ולרעיון שלו היה צריך להביא ראייה. והביא ראייה מהפסוק הקשה הזה, זה רק מראה לנו שהפסוק הזה אומר דרשני. אני רוצה ללכת בפירוש הרשב"ם, נקרא לכם את הרשב"ם, והראה עליו השם האח, שבאו עליו שלושה אנשים שהיו מלאכים, שבהרבה מקומות כשנראה המלאך קורא בלשון שכינה, כי לכתיב כשמי בקרבו, שלוחו כמותו, וכן והראה עליו השם, מלאך השם בלבת אש מתוך הסנה. וכתוב שם, והיה השם כיסר לראות. זה דברים קצרים, הם בקריאה הראשונה לא נשמעים הרבה יותר משכנעים מהפירושים האחרים. זה אומר, אכן, שלושת המלאכים הם ההתגלות. למה? כי לפעמים אחד המלאכים קרוי השם. הפירוש הזה ברגע הראשון הוא לא נשמע כל כך משכנע, כדי שהוא ישכנע צריכים ללמוד את כל הפרשה, אבל אני רוצה להגיד לכם איזה משהו, בגלל שאתם עוד לא מכירים אותי, שדרכי הרבה פעמים לקחת פירוש ולהקצין אותו ולהקצין זו עוד ולהקצין אותו עוד יותר. ויש לזה חיסרון שאם מישהו לא מקבל את הקצנה בסוף, הוא דוחה את כל הפירוש. אז אני מקווה שתעשו איתי חסד ותדעו לרדת מהפרשנות באיזשהו שלב, לפני השלב הסופי, אם זה לא מוצאים לכם ולא לדחות את הכל. אבל בואו נתחיל במסע הקצר, משהו, שיעור של הבוקר פה קצת יותר קצר. אז בואו נקרא את הפסוקים. אני אמרתי לכם שהרמב"ן בעצמו... כותב שם כל הזמן, והנה פירוש הפרשה הזאת, אחרי שאומר כי בעצם היום הזה נימול אברהם, אמר שנראה עליו השם ביותו חולה במיטתו, יושב ומתקרר בפתח עולו, מפני חומו אשר הוא החלישנו. זאת אומרת שזה הרה קטנה כזאת. הוא לא הופך את זה, הוא מביא את רש"י וחז"ל ודוחה את זה, והופך את זה אחר כך לא להתגלות בפני עצמה, אלא להערה קטנה. לא חשוב, בואו באמת נקרא את הפרשה. ויאר עליו השם בן אדם, ויושב פתח חלופה, וישא עיניו ויאר, והנה שלושה אנשים צווים עליו. ויאר, ויאר רוצה לקרותו מפתח האוהל, וישתחו ארצה. יש פה איזה ויאר, ויאר רוצה, איזושהי, שומעים פה רעש של הזדרזות, שאברהם מתחיל לרוץ, אז רש"י יגיד, הרי פירוש רש"י הוא חולה, שלמרות שהוא חולה הוא רץ לבקר אורחים, בלי למרות שהוא חולה, יש פה איזו הרגשה של ריצה, והרי כל פרט שחשוב כלל גדול בסיפור. בסיפור המקרא אנחנו לא יודעים כמעט מה לבשו האנשים למשל, מה היה מזג אוויר, מתי זה היה, מה הם חשבו, כל הדברים לא כתובים. התיאור הוא תיאור מינימליסטי, זו טכניקה של סיפור. כל פעם שיש אחד מהפרטים שאמרתי לכם, למשל בגד,
מתי יופיע הבגד שמישהו לובש? כלל. מה זה? למשל, מה הכלל? אם הופיע הבגד, מה זה אומר? שהוא חשוב מאוד. בדיוק, הכותונת במערכה הראשונה, תראה במערכה הראשונה. אין פרט שלא יהיה חשוב לסיפור. הכותונת של יוסף, מה המטרה שלה? שנבין מיה גם, הרבה מהדרות. כשאבין למה הם קנו אותו, אינם הם קינו בו, מיה צנו אותו בגלל הכותונת. אבל זה, שמה זה יפה, כי זה תרגיל של הכתוב, כי יש לך כותונת תפקיד אחר. אבל רק כדי להרגיע אותנו, אומרים, שנו אותו בגלל הכותונת. אז אני לא מדג בגלל הכותונת. בום, הכותונת תפוע בפסוק האחרון של הסיפור. אתה רואה? לכן שמות. כך דרך התורה, ודעו לכם בתור לומדי התורה. כשאתם רואים פרט שנראה לא חשוב, שימו לב למה הוא חשוב. אז לפעמים זה קצת קשה. אבל פה וירוץ לקראתם, התורה פה תאריך הרבה מאוד בפעולותיו של אברהם. וזה בגלל שהמסר, המסר של הסיפור, זה הכנסת אורחים. ובזה טוב שרשי מאיר לנו עצומת ליבנו, וכל המרדשים האלה גדולה הכנסת אורחים, יותר מקבלת פני שכינה, אומרים חזל. איך אנחנו יודעים? כי אברהם קיבל פני שכינה, כי פסוק א' היה ביקור חולה. ויומר. וואו, איך אני קורא את המילה הבאה? פסוק ג'. האם להגיד השם? כן. או להגיד אדוני? שאלה קשה. זו מחלוקת תנאים. אם נא מצאתי חן בעיניך, נא תעבור מעל עבדיך. אגב, מה כתוב אצלכם בחומשים? שאלה, אני מתקדמים מאוד במסורה. טוב, אתם לא אמורים לדעת כזה דבר. אצלכם בחומשים כתוב שם השם. בגלל שהנון כתובה בקמץ. מכללי ההגייה העברית, שצליל אי, צליל אי, אתם יודעים, הוא צליל בפני עצמו, שאין לנו אותו, אין לנו ניקוד כזה בעברית. יש בשפות אחרות. נייף באנגלית, זה הברה אחת. המקבילה שלה בעברית זה נייף, כן, עם קי בהתחלה. המקבילה שלה בעברית זה סייף. אבל אין לנו את הניקוד לסייף, כמו באנגלית. אז אנחנו עושים פתח, ואז חיריק ביוד. אבל זו תנועה אחת, נקרא דיפטונג. זו תנועה אחת שמורכבת אצלנו מפתח וחיריק. לכן צליל אי הוא שונה, צליל אי הוא תמיד בפתח. יש כאלה שנזכרים במאומם, לא יודע, בבגרות ולשון. הצליל אי הוא תמיד בפתח. המילה אדוני היא מילה בעברית שפירושה האדונים שלי. וכשהיא חול, שזה כמעט לא קורה כדי לא להתבלבל עם שם הקודש, היא כתובה בפתח, אבל כשהיא קודש, היא כתובה בקמץ. שינו פה. אנחנו הוגים בהגייה הספרדית, ולכן אנחנו לא שמים לב להבדל. אבל קורה בתורה שקורה בהגייה האשכנזית, הוא קורא את הקמץ בצליל או, כן? בשם שם קודש הוא אומר אדוני, בשם חול הוא אומר אדוני, אז יש לו כבר הבדל, אז אני אתאר לעצמי שאולי בהגיעה כזאת הייתי מקבל תשובה, אולי יותר שמים לב אם הוגים את זה אחרת. איך אפשר להסביר את זה בתור שם קודש? שזה מה שכתוב פה בעצם. איפה הקדוש ברוך הוא בסיפור? איך הוא מדבר לקדוש ברוך הוא? דבר ראשון, איזה תעוזה להגיד לקדוש ברוך הוא, יונה מצאתי חן בעיניך, ענת עבור מעל עבדיך. אבל איפה הקדוש ברוך הוא בסיפור? איך הוא מדבר אליו? אל תלך בגלל שהם מגיעים. מי יכול להגיד את זה? רשי. לפירוש רשי פה מצוין. ויותר מזה, מי שמתוחכם, וכשאומר לו רשי הוא פשט, רשי הוא דרש, אומר לו מה פשוט? טוב, רשי זה פשט. א', יש פה קושייה, תתרץ אותה בלי ביקור חולה. אבל ב', תראה פירוט פסוק ג'. הוא אומר לקדוש ברוך הוא. טוב, למה קשה מאוד לקרוא את זה, חוץ מזה שזה לא כתוב? אז אני אומר, נראה כי הוא מדבר אל המלאכים, אבל למה הוא אומר שם השם? אז אומר מי שאומר כמו רשי, כי הוא מדבר אל השם עצמו. אבל מה הקושייה על זה? מתי הוא אומר את זה? אני שואל אותך, רק אני רוצה קודם את רשי. זה בעיה. ויר, ויר רוצה לקטן. אם הוא אומר את זה לקדוש ברוך הוא, מתי הוא צריך להגיד לו את זה? לפני פסוק ב'. היה כתוב וישראל בן אביה, והנה שלושה אנשים צמים אליו. ויאמר השם, אם מצאתי חן בעיניך, אל תאמר בעיניך, ורק אז ויר רוצה לקטן. אז פה זה קצת טריקי. כי מה הבעיה קודם לרוץ ואחר כך להגיד לשם? הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, הוא גם נמצא במקום שאין עבור רץ, נכון? הוא נמצא בכל מקום, מה המשמעות שהוא בא לבקר את החולה? כל המדרש הזה מבוסס הזה שיש התגלות בפתח האוהל או באוהל. אז רש הזה ודאי שהוא לא פשט מהרבה סיבות, אבל זו שאלה גדולה. אז מה רצית להגיד? שאולי כמו שאני אגש, למי שצליחה בלי, אני אגש לי כמה
לא, ואז אמרת שם חול. כן, כן. לא, זה מצוין, זה עולה מאוד יפה. אם זה שם חול, אדוני בפתח. כן? זה מעולה. אבל הבעיה היא שיש לנו פה קמץ. או לא יודע, התפיסה של... אני אגיד לך משהו, זה לא רק קמץ לפתח. זה לא רק קמץ לפתח. זה יש נפקמינות בכתיבת סתם. למשל, ששם קודש אסור למחוק. אם יש טעות, אי אפשר למחוק. יש להם שם חוק, מה עושים? בעיה קשה מאוד. אבל זה לא רק זה, יש עוד דברים. יש זופרי סתם שלפני כל שם השם הם טובלים. ואז לפעמים הם משאירים רווח למקומות של שם השם, ואז הם טובלים פעם אחת ועושים כמה. אנחנו עוסקים להנחה שזה שם קודש, וזה קריאה מאוד קשה. אז באמת, אני אגיד לכם שאם זה כתוב בפתח, זה חצי מעולה. לאן הוא אומר חצי? כי אם כתוב אדוני, אם אינם מצאתי חן, בעיניכם, נכון, זה כתוב ביחיד. אז קודם כל נגיד שזו שאלה לא רק על האדוני, באופן כללי, הוא רץ לשלושה אנשים, למה הוא אומר ביחיד? אז שאומר דיבר לחשוב ביניהם, שזה בהחלט יכול להיות, אבל אם האדוני והאדוני זו לא שאלה גדולה. נשאר לנו איזה שרידים בעברית שלנו, למשל במילה בעלים, כן, אומרים הוא בעלים של הכלב. לא, הוא לא הבעלים של הכלב, הוא הבעל של הכלב, אנחנו אומרים בעלים, בגלל שבמקור בעברית, זה קיים בהרבה שפות, יש רבים של כבוד, שוב אנגלית לפעמים קוראים לזה הרבים המלכותי, כשהגעתי לרוסיה, הייתי שם חודשיים, למדתי עברית, הכנתי ב-94, לפני העלייה הגדולה, הכנתי אנשים לעלייה, אז אתה אומרים תי, אז אמרתי לזה מישהו שלמד אצלי, אמרתי לו אתה תקרא, אז אמרתי לו תי, אז תקנו אותי, אמרו לי וי, אז טעיתי, וי זה כנראה אתה, ואחר כך לאיזה תלמידה צעירה אחרת, אמרתי וי, אז תקנו אותי תי, אז יצאתי מבולבל לגמרי, ואז מסתבר שתי זה אתה ווי זה אתם, אבל הראשון היה אדם מבוגר ומכובד, אז היה צריך להגיד לו אתם, לא מבחינה שאני מכבד אותו, מבחינה דקדוקית, ככה זה, כמו שיש לנו הבדל בין יחיד לרבים, יש להם הבדל בין מכובד ולא מכובד. ממש בדקדוק, כן. ככה זה כאילו בצרפתית, וככה זה גם אצל העולם החרדי שמתבחרדי. יפה, ככה זה גם... נכון, אז צריך להגיד עוד משהו. ככה זה בעברית, ודאי ככה בצרפתית, אבל ככה זה בעברית. בסדר? רק איבדנו את זה. אז נכון, בעולם החרדי נשארו עם זה. ושחרדים מבין שאני רב, אז אומר לי, כולם מכירים את הגוף שלישי, את האתה, אבל לא, זה אתם. ונשאר לנו בעליו אם הוא לא ישלם בפרשת שוטים, זה לא בעלו. זה פשוט, אם הוא בעלים של משהו, זה הופך אותו מכובד לצורך הזה. וככה גם המילה אדון, שאומרים אותה הרבה פעמים ברבים, למרות ש... כמו למשל לקדוש, נכון, אני לא בטוח אם זה יחיד ורבים, או שזה מכובד, גם במילה אדוני וגם במילה אלוהים. שהם ברבים, אולי מהסיבה של הכבוד ולא איזשהו ריבוי. אז מאוד יכול להיות שזה בעברית שלנו כמו חיריק, שדיבר למכובד שבהם ואמר לו אדוני. נחזור אחר כך לפסוק הזה, ד' הוא כחנה מעט מים ורצו רגלכם וישענו תחת העץ. כן, מפה למדו בכיבוד אורחים, מור מעט ועשה הרבה. יוקחנה מעט מים וכרפת לחם. וסדרו לבכם אחר תעבורו, יצא עליכם קצת מים ולחם. ממש יצא בקטנה. היום אני מרווים, תעצרו לקפה, קפה ומאפה. ויומרו, כן תעשה כאשר דיברת. עכשיו פסוק וו, צריך לקרוא אותו מהר. מי וו? גם כי אין לנו זמן, אבל גם כי זה מה שכתוב פה. וימהר אברהם אל שרה, האוהלה אל שרה. ויאמר, מה הריש? לא עושים כמחסול, תלושי, ועשי עוגות. ולה בקר, רץ אברהם, ויקח בן בקרה חבטו, ויתן עיניו, ומהר לעשות אותו. כך ימה, וחלה, ובן הקר אשר עשה, ויתן לפניהם. והוא עומד אליהם תחת העץ ויוכלו. איך נתן להם בשר וחלב? זה היה לפני שידעו שלא תבשל גדי בחלב אמו, זה כולל בשר וחלב. כנראה פירוש שגדי זה גדי, ופה זה הבקר, וחלב זה היה אמא שלו. זה היה לפני שירדו לעולם מדרשי הלכה אולי. אבל אני אתם מראש את התשובה, הנכונה. והוא עומד אליהם תחת העץ, סתם שתדעו שבמקרא העומד הוא פחות מכובד, זה התחלף. עומד עליהם לשרתם, כן? הם יושבים כי הם האורחים,
עומד עליהם לשעתם, זה, זה, זה רשי פה. זה התחלף כבר בחזל. יש שרפים עומדים ממעלו עם הקדוש ברוך הוא. זה אומר שהוא מכובד ויושב, ומשרתיו עומדים מעליו, בדיוק כמו פה. אבל שם, זה דוגמה שמביא הרבה פעמים, שוב הרב בורא, אני מזכיר אותו בפיסוק, שמשנה מהפשט, הטעמים. תראו שם, הטעמים הם בעלי המסורה, והם חזל. אז יש שם שרפים עומדים ממעל, יש שם טיפחה. לא. זה כאילו פסיק. יש לו שרפים שעומדים ממעל, זאת אומרת למעלה, בשמיים. הפיסוק שם הוא לא הפיסוק הטבעי, ממעלו, אלא שרפים עומדים ממעל, זאת אומרת, לא. יש לקדוש ברוך הוא שרפים שעומדים ממעל, אבל לא מעליו. ובגלל שהם לא רצו להגיד שיש משהו מעל הקדוש ברוך הוא, כי מי שלמעלה הוא החשוב אצלהם. אבל במקרה הזה לא כך. להפך, מי שיושב הוא החשוב, ומי שעומד, אפילו בשיעורים, המלמד ישב, והשומעים עמדו, לא בטוח, כולם עמדו, אולי המכובדים יותר, הראשונים ישבו בשורות, אבל מאחורה היו הרבה שעומדים. זה היה הדרך. אז אמינו, והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו, ויאמרו אליו, איה שרה אשתך. ויאמר, הנה ואוהל. טוב. היה פעם מם כזה, שנקרא פה חשדתי, אני תשם אותו בפסוק הזה. כשמגיעים שלושתם, כתוב בפסוק הראשון, והנה שלושה אנשים. אבן עזרא אמר, ודאי שזה לא שלושה אנשים שם הקדוש ברוך הוא, כי בפרק הבא כתוב, ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. אז הוא דיבר על השלושה והשניים, אבל למה כתוב שם מלאכים, וכאן כתוב אנשים? אז זה פירוש שהייתי אומר עליו לא כתוב. זאת אומרת, זה אותם שניים, כתוב גם ה, זה המלאכים, זה אותם אנשים, אותם. אם חזות שונה, אתה צריך לכתוב. כתוב, ויבשו חזותם, לא יודע, תכתוב משהו. אני לא אוהב בגלל קושייה להוסיף ריאליה. לא אומרת שהוספת פעם שהוא מאוד מאוד קטן, לא הוספת שבא הקדוש ברוך הוא לבקר את החולה, אבל אני לא אוהב להוסיף. אבל משהו נורא פשוט, הם היו אנשים או היו מלאכים? מלאכים זה שליחים. מצטער שאני אורס לכם. פשוט שכתוב מלאכים בתורה, תחריפו במילה שליחים. אז הם היו שליחים של הקדוש ברוך הוא, הם היו אנשים. גם וגם. אבל למה כתוב בהתחלה אנשים? בגלל שאברהם לא יודע. יותר מזה, לא אברהם יודע. אנחנו הקוראים לא יודעים. זה מפתיע, אברהם רואה שלושה אנשים, אנחנו פה בעיניים של אברהם, אנחנו לא יודעים. אבל תוך כדי הסיפור הזה אנחנו מבינים שהם שליחים של הקדוש ברוך הוא. ולכן לא צריך כבר, ההפתעה כבר הייתה. כבר לא צריך לקרוא להם אנשים. השאלה איפה אברהם מבין? איפה? אז הכי מתבקש להגיד שאומרים, שוב ושוב אליך כי עת חיה, והנה בן שרה אשתך, הם אומרים לו משהו בשם השם. אז ודאי שבפסוק הבא רש"י מבין. הנה, סליחה חלילה, אברהם מבין. אבל אני חושב שאברהם מבין כבר בפסוק הזה. למה? מה זה? מאיפה הם יודעים? שקוראים לשרה, זה דבר ראשון, נכון, אבל יותר מזה. לא רק מפנים את המשקיעון לשרה, למה הם משתמשים בזה? וזה גם לא צנוע. אברהם מערך אתכם, אתם יושבים, הוא עומד לכם, למה הוא עומד לכם לשרתי? אלא זה יותר מכובד, בבית זה לא צנוע ששרה תכבד אותם. ואז פתאום הוא אומר, היה שרה אשתך. לא מדברים ככה. מה אברהם עושה? זה מופתע. כמו שהייתי אומר, פה חשד, כאן חשד את זה. הוא בהתחלה לא חשד כלום. אנשים, מה הוא חשדניסט? הוא מגיע, ברגע שאומרים יעשרה אשתך, משהו מוזר. פה אנחנו הקוראים, אומרים, הפסוק הזה לא אומרים אותו. זה לא, הם רוצים פה להגיד משהו חשוב. זה צריך להקדים את זה טיפה ל-יעשרה אשתך. צריך לקרוא את זה בתור ההפתעה, כי בוודאי שהיא באוהל, כן? אוהל שרה, איפה אנשים? באוהל, מנשים באוהל תבורך. אז הוא אומר לה, ויהיה שרה אשתך, והוא אומר, הנה, באוהל. זאת, מה אתם רוצים? בטח שהיא באוהל. ויאמר שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה ונשרה אשתך. טוב, זה עיקר הפסוק, הבשורה לבן. כי שאלה מי אומר את זה, נחזור אחר כך. כי כתוב, ויאמרו אליו, היה שרה אשתך. אז צריך להיות פה עוד פעם, ויאמרו. כל הזמן נשחק איתנו יחיד והרבים על זה, נחזור את זה אחר כך.
ושרה שומעת פתח האוהל. והוא אחריו, המילים והוא אחריו מאוד קשות, זכו להרבה פירושים. אני יותר מסתדר עם פסוק שזה והוא, פתח האוהל, אחריו, אחרי המלאך שמדבר. זאת אומרת, ויומר, דדדדן, ושרה שומעת פתח האוהל, והוא פתח האוהל אחריו. זה קצת להדגיש את ההפתעה בהמשך, שהוא יודע מה אמרה שרה, כי זה בכלל היה בגב שלו. כן? ולכן זה נכתב. יש לזה כמה וכמה פירושים, אבל קשה על רובם זה שמסבירים את המילים והוא אחריו, אבל לא מסבירים למה זה חשוב שהוא אחריו. היתרון בפסוק הזה, הפירוש הזה חוץ מזה שנכנס למילים, שהוא גם מסביר למה זה נכתב. אבל לא נתעכב על זה. ואברהם ושרה זקנים באים בימים חדל להיות לשרה, אורך כאנשים. מי אומר את הפסוק הזה? כן, אתם שמים לב שיש פה פתאום חריגה, שיש פה עד עכשיו זה היה סיפור המעשה. פתאום אומר לך איזה פרט. יש פה איזשהו קריין, אפשר לקרוא לו התורה. התורה אומרת לנו פרט מידע שהוא חשוב לסיפור, תוך כדי זה פתאום תחשבו מחזה, ואז פתאום יש איזה קול כזה שאומר, אין פה תיאור של דבר שקורה עכשיו על הבמה. יש פה איזה קול הקריין. זה חשוב להמשך. ואברהם ושרה זקנים ברן אדוני זכרים, ותצחק שרה בקרבה לאמור, חברתי היית לי עדנה, ואדוני זקן. ויאמר אדוני אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור? אף אומנם ילד ואני זקנתי. אמרתי לכם שיהיה פה התגלות. ופעם שנייה שכתוב שם השם, שם הוויה, אני מכוון, לא השם הדנות באדוני. כי היה כתוב, ויראה אליו השם. אז הנה, כתוב שנראה אליו השם. מה השם אמר לו? למה זה צחקה שרה? טוב, זה לא יכול להיות. זה לא ההתגלות של הסיפור. מה ההתגלות של הסיפור? מה השם בישר לו בפסוקים האלה? שיהיה לו בן, שוב ושוב לחכתך, זה ההתגלות, אבל שם כתוב ויומר ולא כתוב ויומר השם ויומר. לא, ויומר, ויומר ולא כתוב ויומר השם. פה כתוב ויומר השם אל אברהם. התגלות. מה ההתגלות? למה זה צחקה שרה לאמור אף נועם הנלד ואני זקנתי? היפלא מהשם דבר, הנה פעם שנייה השם, למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה ואין. שאלה ברמת פעולה של בני עקיבא. אם נניח יש לי עכשיו התגלות, האם אתם שומעים אותה? לא. תבטות, לא. איך שם אמרתם לא. כי הנה, השם אמר לאברהם התגלות, ושרה שמעה. זה סותר אבל את החלום. לא, אבל לא. אני אומר, אם הכל חלום, אתה, זה לא חלום. אבל אם הכל חלום, אז הכל יכול להיות. לא יודע. אבל אם התגלות לא שומעים, אז איך שרה שמעה? מה זה? בואו, אפשר לענות כמה דברים, אני זורק פה הרבה שאלות, אני אענה להם אחר כך. אפשר לקחת באמת שלושה אנשים ולדבר בגרונם. כן, אז זה יהיה בכיוון הזה. אני אענה אחר כך באופן מסודר על כל השאלות הקטנות האלה. פשוט זמננו דוחק. ותכחש שרה לאמור, לא צחקתי, כי יראה. ויומר לא, כי צחקת. מי אמר? נכון, אתם מבינים לאן אני הולך, אני מקווה, אם לא עוד מעט. וקומו שני אנשים והשקיפו על פני סדום. ואברהם הולך עמם לשלחם, טוב זה מרתק של התיקון סופרים, שאומר רשי, לא נתעכב על זה, ואדוני אמר, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה, מה זה פסוק י' זין? מי אומר למי? למי? או, אז אם זה לקוראים, מה זה אומר? לכן הערתי קודם את תשומת לכם לדבר המובן מאליו, של אברהם והיה עשרה זקנים, זה התורה אומרת לנו. גם הפסוק הזה בדיוק אותו דבר, התורה אומרת לנו, שהשם אמר לעצמו, זה פרט מידע, שהוא לא קורה פה עכשיו על הבמה, אבל התורה רוצה שכשלומדים ידעו, אז היא אומרת לנו, והשם אמר לעצמו, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברכו בו כל גוי הארץ, כי ידעתי למען אשר יצווה את בניו ודתו אחריו, ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט, למען נביא אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו. הפסוק הזה שלא נתעכב עליו עכשיו, לדעת הרב יהודה שלנו, הפסוק הכי חשוב בתורה. שאתם יודעים. כי ידעתי ולמען אשר יצווה את בניו ודתו אחריו. שמרו דרך השם, נעשה צדקה ומשפט. הפסוק הזה שעשו כלל גדול, שמסביר לא רק את הפרט הזה, אבל פה נגמר הקריין. פסוק כף, ויאמר אדוני זעקת סדום ועמורה כי היא רבה וחטאתם כי היא חבדה מאוד. מי אומר למי? עכשיו אתם כבר חושבים וזה טוב. הייתם זה לא כל כך פשוט השאלה הזאת.
השם, ויאמר השם, לאברהם. הקריין, או התורה, בהערה שלה, בוא נקרא לזה קריינות, זה י' ז' י' ח' י' ט'. צריך לקרוא, אני לדלג על קריינות, ויקומו משם האנשים וישקיעו בני סדום, ואברהם הולך עמם לשלחם, ויאמר השם, זעקת סדום ועמורה כי רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד. ארדה נא ואראה, הכי הצקתה עשו אליי קלה, ואם לא עדה. השם אומר את זה לאברהם, הנה אברהם יודע, עוד שני פסוקים, תראו שאברהם יודע. ויפנו משם האנשים, ואיכו סדומה, ואברהם עודנו עומד לפני אדוני. פסוק קשה מאוד, רש"י אמרתי קודם, תיקון סופרים, הוא הופך את זה. הוא אומר, רק צריך להיות כתוב, והשם עודנו עומד לפני אברהם, אבל זה לא נשאר מכובד. אז כתוב, ואברהם עודנו עומד לפני השם. הרש"י הזה בא לתרץ חושייה, אבל רש"י עצמו בעצמו קשה, מה זה תיקון סופרים? יש איזה שם אנשים קוראים סופרים ומתקנים את התורה? אז זה קשה מאוד, אבל תיינו בספתי חכמים, שאומר שהסופרים רק מסבירים את מה שכתוב בתורה, אבל זה לא מענייננו, כן מענייננו, אבל לא נספיק. הלאה, ויגש אברהם ויאמר, אף תספה צדיק עם בשה, אולי יש 50, זה ידוע ומפורסם, ואני מדלג על הפסוקים של המסע ומתן, אבל השם מדבר עם אברהם, ואברהם עונה לו, ואז המפורסם שאברהם מתווכח כדי להציל את סדום, וחז"ל מביאים בניגוד לנוח, שאומרים לו אני עומד להרוג את העולם, ונוח לא אומר כלום, והנה אברהם מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. ואז הוא יורד, יורד, יורד עד 10, פסוק למדבר הצערה. ואומר אלה איחר לאדוני, ואדברה אחר פעם, אולי מצאו שם 10, ואומר לא אשרית בעבור 10. וילך אדוני כאשר קילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. הזכרנו שבוע שעבר שיש הרבה פעמים בסוף סיפור פיזור דמויות. למשל אצל בלק ובלעם, יש פסוק בדיוק כזה. והיה הולך בלק וישב לארצו, והלך בלעם וישב לארצו, וגם בלק שב למקומו. הפסוק הזה זה יותר מוזר, למה? בדיוק, מה, השם חוזר למקומו? זה קצת מוזר. אברהם חוזר אגב, מאיפה לאן אברהם חוזר? אברהם יצא עם האנשים לשלח אותם. אמרנו שאת כל, אמרנו או לא אמרנו? צריך להגיד, כל דיני הכנסת אורחים לומדים מהפסוקים האלה. מה לומדים מזה שאברהם הלך איתם? ללוויה, שצריך ללוות אחר כך את האורח. תחשבו שאברהם הולך ללוות את האורחים, ואז מה קורה באמצע? מתנבא. מתנבא. השם אומר לו. האורחים שומעים או לא שומעים? אני חוזר לשאלה הזאת. אני לא יודע אם שומעים או לא שומעים, אבל הם ממשיכים ללכת. מה הם חושבים על אברהם? לא יודע, שוב לא לקח את הכדורים שלו. משהו פה מוזר טיפה בסיפור. בכל אופן, אברהם חזר למקומו, השם חזר למקומו. והסיפור ממשיך. איך הסיפור ממשיך? אנחנו בפרק הבא, התחלנו במחלקי המחלקים חילקו פה, וגם מסדרי הסדרים סידרו פה. אז הכל בסדר, בניגוד לשבוע שעבר. ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. מה קשה מאוד בפסוק הזה? שם שניים. אני אגיד לכם יותר מזה. המילה שניים ושלושה אני מוכן לקבל אותה, כי באו שניים. יש פה אות אחת קשה. המלאכים והאנשים הסברנו קודם לא נתחלף. יש פה אות אחת מאוד קשה. וזאת ההי. לא, ההי של המלאכים. היה צריך להיות כתוב ויבואו שני מלאכים, סדומה. אתה לא יכול לדבר על שלושה אנשים, שלושה אנשים, שלושה אנשים, ואז להגיד ויבואו שני האנשים ושני המלאכים. זה לא עובד תחבירית. אתה יכול לכתוב או ויבואו שלושת האנשים, או ויבואו שני אנשים. או שניים מהאנשים. או שניים מהאנשים, זה גם בסדר גמור. אבל לא שני האנשים, שני האנשים, הכוונה שני האנשים עליהם דיברתי. אז זאת השאלה האחרונה, ואני רוצה לתרץ את כל השאלות הקטנות ששאלנו. עם יתרון, וואי, אני צריך תנך, אני צריך תנך, אני צריך תנך. אין לי זמן, אז נעשה את זה מהר. אני אביא לכם הוכחה מגדעון. גדעון חובט חיטים בגת, שזה מוזר, חיטים חובטים בגורן, ענבים זה הגת, אבל הוא חוטב חיטים בגת, למה? יש לך פסוק להניס מפני, להניס מפני מדיין, כי בארץ שולטים המדיינים, זה שופטים היי, וו, אני אקרא לכם את הפסוקים, זה שופטים וו, ואז ויבוא מלאך אדוני, ויש את תחת אלה אשר באופרה שעולה עכשיו יעזרי, וגדעון בו חובט חיטים בגת, להניס מפני מדיין, והראה לך מלאך אדוני, ואומר אליו, אדוני ימחד גיבור החי. כן, בני עקיבא הראשון בתורה. אז אתה צריך לענות לו, אימך השם.
לא, השם ממך זה לא בני עקיבא, זה מה שלומך. אבל גדעון הוא מהנודניקים ששאלו אותם מה שלומך והם עונים. תראו איזו תשובה. השם ממך גיבור החיל, ויאמר אליו גדעון, בי אדוני, ויש השם עמנו? מה אתה אומר לי, השם עמנו? כן, בוקר טוב, מה פתאום בוקר טוב? הבוקר הזה טוב, השם עמנו? ויש השם עמנו, ולמה צאתם כל זאת? והיה כל נפלאותיו, שם סימן המצאה ומצאה ואתם, ונותן לו נאום שלם, ואומר בסוף, ואיפן נעלף אדוני, התגלות. ואומר, לב רכוחך זה ואושעת את ישראל מכף מדיין, הלא שלחתיך. ואומר אליו, בי אדוני, במה אושעת ישראל, הנה אנוכי אלפיים ואומרים. ואומר אליו, אדוני, כי יהיה עמך, והקיטה את מדיין כי איש אחד. ואז תראו את הפסוק המדהים. ואומר אליו, זה גדעון מדבר עם השם, ואומר השם, ואומר השם. ואומר אליו, אם לא מצאתי חן בעיניך, ועשית לי אות שאתה מדבר עם מי. ועשית לי אות שאתה מדבר עם מי. מה אתה חושב שקורה פה עכשיו? מה זה ועשית לי אות שאתה מדבר עם מי? אנחנו באמצע השיחה, אתה אומר לו, תעשה לי בבקשה אות שאתה מדבר עם מי. אולי זה לא מתנבא, זה המלאך שבא לה מתנבא. מה גדעון רואה? אני מפרש דרך כלל, מה גדעון רואה? בא בן אדם, מדבר אליו, והבן אדם מדבר אליו, כתוב, ויאמר השם, ויאמר השם. כל הזמן זה כתוב, והשם. ואז מה גדעון אומר לו? מה מתכוון עשית עוד שאתה מדבר עם מי? שאתה מדבר עם מי בשם השם, שזה באמת השם. אבל בהתחלה כתוב מלאך השם, ואחר כך מלאך השם מתחיל להיות השם. בגלל שדרך התורה, התנ"ך גם, לקרוא למלאך בשם השם. איך אמרנו בהתחלה הרשב"ם? שמי בקרבו שלוחו כמותו. זה שני משחקי מילים נפלאים. אחד זה בפרשת משפטים שהמינה אנוכי שולח מלאך לפניך, ולהשמיך ולאחר ולאשר עבדו, ישמר בי מפניו, ושמע בקולו על תמת בו, כי שמי בקרבו. שמי בקרבו מילולית, כי אני קורא לו השם, ושלוחו כמותו, כן, זה חז"ל, שלוחו של אדם כמותו, שלוחו כמותו, זאת אומרת, אתה יכול לקרוא לשליח, שליח זה מלאך, למלאך אתה יכול לקרוא השם, והביא דוגמה מהסנה, אין לנו זמן לדפדף, גם בסנה, כתוב בפסוק הראשון, והיה השם, והיה מלאך השם אליו, בלבת אש מתוך הסנה. התגלות על ידי מלאך, אבל כל הזמן בסנה כתוב, ויאמר השם. אצל גדעון זה הכי בולט. זה אומר שלפעמים קוראים למלאך השם. ובואו נראה את כל המקומות שזה קורה בפרשה שלנו. אז הראשון זה פסוק ג' ויומר קמץ או פתח? אם זה פתח הוא מדבר למלאכים. אם זה קמץ הוא מדבר למלאכים. קוראים בשם השם. ואני אגיד לכם יותר מזה, אני אגיד לכם משהו חריף. הוא לא יודע, אבל בעלי המסורה יודעים. הניקוד הוא לא למשה מסיני, כמו הטעמים. זאת אומרת, ודאי שהיה למשה מסיני ניקוד, אבל אנחנו לא יודעים מהו. והניקוד שלפנינו כתבו אותו בעלי המסורה. האם הניקוד, הניקוד הוא מסורת, מסורת ישראל. האם המסורת פה היא שם קודש או שם חול? אם היא שם חול, כי אברהם לא יודע. אם זה שם קודש, זה בגלל שאנחנו יודעים. זה בגלל שכבר קוראים להם בשם קודש. אני מעריך שהתורה כתבה לא שם הוויה, אלא שם עדנות. כי זה שם ביניים כזה, לא יודע, שם עדנות, אפשר לקרוא אותו גם בשם חול. אבל מסורת ישראל רואה את זה בשם השם, לא בגלל שהשם מבקר את החולה, למרות שזה אגב יכול להיות, יש מסורות שהן על פי הדרש לגמרי. אבל כי הם, המלאך הזה, עוד מעט תקראו לו השם ממילא. ויותר מזה גם מסביר לנו שם יחיד ורבים, כי הוא מדבר על המלאך הגדול בהם. והוא קורא לו, כנראה, אדוני בפתח, אבל אנחנו במסורת יודעים שזה עוד מעט מדבר בשם השם, אז הוא מלאך, אז אנחנו קוראים לו באדוני בקמץ. ואז אני הכנסת אורחים, ואז תראו פסוק ת' ואמרו אליו, ויסר אשתך, ויאמר הנה באוהל, ויאמר שוב ושוב עליך כעת חיה. מי אומר את זה? נכון, אבל למה ויאמר? כי זה ביחיד. עוד פעם, כמו שאמרנו פסוק ג', כי זה הגדול שבהם. אבל המלאך הגדול בהם הוא דובר בשם השם. זה ההתגלות. השם אומר לו, השם על ידי מלאך אומר לו, שוב ושוב לך כעת חיה, והנה בן שרה אשתך. ואז אברהם ושרה זקנים, תצרק שרה בקרבה, ויאמר השם אל אברהם, פסוק י' ג', מי זה השם הזה? זה המלאך שקודם אמר, שוב ושוב לך כעת חיה. זה לא שיהיה לו התגלות, ואני שואל איך שמעו את ההתגלות. כי המלאך מדבר אותו, פה היא התגלות היא על ידי מלאך. המלאך אומר בשם השם בהתחלה שוב ושוב אליך כעת חיה, ואז המלאך ממשיך את השיחה, אבל ברגע שאומר שוב ושוב אליך, מי ישוב? השם. השם! ברגע שהמלאך הזה דובר בשם השם, אז התורה עוברת לקרוא לו ויאמר השם, אבל מי שאומר השם זה המלאך. זה קצת בא מבלבל, כי שרה אומרת יפלא מהשם דבר, לא ממך, מהשם האמיתי.
אבל ותיכחש שרה למור לא צריך להתיקר הראייה, ויומר, עוד פעם המלאך, זה דו שיח עם המלאך, רק שלפעמים כתוב ויומר השם, זה שכתוב ויומר השם, זה המלאך הדובר בשם השם. ואז תעברו לפסוק כף. ויומר השם, אברהם הולך עם המלאכים, עם האנשים, ואז מה קורה בפסוק כף? ויומר השם זעקת שלום ואמרה כי רבה. מי זה השם? המלאך! אברהם הולך עם שלושת האנשים, ואחד מהם פתאום פונה אליו עוד פעם בהתגלות. קודם ההתגלות הייתה שבע שבר אל חכה את חיה. ולפי רש"י המפורסם, זה לא אותו, אותו מלאך או לא אותו מלאך? לא, כל אחד... בדיוק, כל אחד יש לו תפקיד. אז בלי להיכנס לשאלה אם זה אותו מלאך או לא אותו מלאך, אחד משלושת האנשים אומר לאברהם בשם השם, לכן כתוב ויאמר השם, זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כבדה מאוד, ארדנה, לא אני, מה ארדנה? אני פה, ארדנה השם ירד. ארדנה וירד, מדבר בשם השם, מקצקתה באה לסוג קלה. ואם לא, אדע. מה זה ויפנים משם ההלכים, אנשים, הלכו סדומה ואברהם עודן עומד בפני השם? ויפנו משם האנשים, הלכו סדומה ואברהם עודן עומד לפני? המלאך שדובר איתו בשם השם. אז מה זה ויפנים משם האנשים, הלכו סדומה? שני האנשים הנותרים, מתוך שלושת האנשים, שני האנשים הלכו סדומה, ואחד, פה מותר לנו לכתוב האנשים, כי אני אומר, מה קורה לשלישי? היו שלושה, שני האנשים הלכו, ואחד נשאר, ברגע שאני אומר מה קורה לשלישי, מותר לי להגיד האנשים. אז הם הלכו משם, האנשים, ואברהם עודן עומד לפני השם. ואז עם מי כל הוויכוח? עם המלאך. זה מסביר קצת איך אברהם מעיז. איך קורה, עם מי הוא מתווכח שהוא אומר? אומר כל פעם על איחר לה השם. אני קראתי קודם, התלבטתי בזה, קראתי רצוף פסוק למד ב' ופסוק למד ג'. מה כתוב פסוק למד ב'? ויאמר על נא איחר לה, התלבטתי, קראתי פה השם. מה כתוב? שם השם. ומה כתוב פסוק למד ג'? וילך השם. אבל שימו לב, שאברהם מדבר, אנחנו קוראים הכל השם. אבל לפעמים, אבל בתורה כתוב אחרת. אנחנו קוראים על פי הקריא ולא על פי הכתיב. הכתיב, שימו לב, לפעמים זה י' ו' ק', שזה שמו של השם, ואנחנו מכנים את זה בשם אדנות, ולפעמים כתוב שם אדנות. אברהם בכל השיחה כתוב א' ד' נ' י', אבל בקמץ. אז זה שם השם, אבל שימו לב שלא כתוב, גם בגדעון כתוב שם, לא יודע, כתוב שם ב' ד' נ' י' שקראתי לכם. אברהם, אני לא יודע, יכול להיות שאומר אדוני בחירי, יכול להיות שאומר אדוני בפתח של רבים, אולי אומר שם השם, אני לא יודע, אבל שימו לב שזה לא כתוב י' כו' כו'. ואברהם מדבר עם המלאך הבכיר שמתווכח איתו. ואז הפסוק האחרון, וילך השם כאשר קילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. מי זה? המלאך השלישי, וילך השם כאשר קילה לדבר לאברהם שם מקומו, ויבואו שני המלאכים, סדומה בערב. בגלל שהשלישי הלך, אז נשארו שניים. ובזה תרצנו את כל הקושיות ששאלנו תוך כדי, אבל אני רוצה, כמו שאמרתי לכם, להקצין. אני רוצה לחזור לשאלה הראשונה, שקראנו באמת את הפירוש הראשון, ויראה אליו השם באלוני ממראה. איך נראה אליו השם? הסיפור, וישא עיניו אל ידי שלושה אנשים, הם דבר השם. דבר השם נראה לו על ידי הסיפור הזה. ולכן אין פה, מה זה? למה כתוב שלושה אנשים שבאים אליו? כי שלושה אנשים ביסו, כי מביאו. התשובה היא כזאת, כי סיפרו גם את הסיפור. ואמרתי לך שרוצים עוד להקצין את הפירוש הזה. ויאמר השם לאברהם, לאברהם, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך. איך הוא אמר לו? לא, אני אומר, אז הרמב״ם אומר שהכל בחלום, אבל הדגש שלי זה כנראה. תהיו שנייה פשטן, שלא אומר דברים שלא כתובים. איך הקדוש ברוך הוא אמר לו? אני רוצה להציע ניסוח כזה. לא יודעים, אנחנו לא יודעים. יש לקדוש ברוך הוא הרבה דרכים לדבר אל האדם, ובדרך כלל לא כתבה אותם התורה, לא מה שהתורה אמרה לו. המקרה הזה הוא מקרה חריג, יש הרבה, כן? למשל שכתוב שמלאך דיבר איתו מהשמיים, אז אני יודע שמלאך דיבר איתו מהשמיים, לא יודע לגמרי מה זה. כתוב, לא יודע, עם הגר, שמלאך דיבר איתו מהשמיים. אצלנו יש סיפור איך הגיע לדבר השם. הפרשייה החלט להיות כזאת. וירא אליו השם באלוני ממראה, ויאמר אליו, שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן נשרה אשתך.
לא יכול להיות. יש כזה במקומות אחרים, למשל, והם אמרו של אברהם, לך לך מארצך, מארצך ומתווך. זה דומה מהבחינה הזאת. אלא שפה יש לנו את הסיפור, איך הגיע אליו דבר השם. מתי יש את הסיפור, ומתי אין את הסיפור. שאלה גדולה. ואני רוצה להציע לפניכם תשובה כזאת, אולי תתעצבנו בגלל הניסוח. יש את הסיפור. כשהסיפור חשוב, אין את הסיפור. כשהסיפור לא חשוב, ואמר השם אל אברהם, אברהם, לך לך מארצך, איך הגיע לדבר השם? אני לא יודע. למה אני לא יודע? כי התורה לא כותבת לי פרטים שאינם חשובים. יכול להיות שהשם נגלה עליו בחלום, יכול להיות שהשם נגלה עליו פנים בפנים, יכול להיות שהוא הלך עם מקל לנפץ פסילי תרח אביב, ואחד מהפסילים התחיל לדבר עליו כך, והוא הבין שזה דבר השם. יכול להיות שחתול חצה את הרחוב, מסתכל אברהם, ראה את החתול ואמר, מזה אני מבין שהשם אומר לי, לך לך מארצך ומולדתך ובית אביך. אני לא יודע, התורה לא כותבת, כי העיקר שהשם אמר, ואברהם שמע ועשה. זה העיקר. התורה כותבת סיפורים שיש בהם מסר. פה בסוגריים המסר הוא, נחשיב, אם אברהם לא היה רץ לאורחים, לאנשים, אני הייתי לומד הכנסת אורחים, ואברהם לא מתבשר על הולדת יצחק. יש פה איזו קורלציה בין הכנסת אורחים, אני לא בטוח אם להגיד להולדת יצחק או לבשורה על הולדת יצחק, וזה, לא ניכנס עכשיו בכלל לשיעור אחר, זה, יש פה שתי בחינות לבשורה על הולדת יצחק. הייתה בסוף הפרשה הקודמת את הבשורה על הולדת יצחק, וכבר צחק, מי צחק? יצחק, אברהם צחק ולא שרה. יש שם סיפור דומה, אבל שם זה קורה בזכות ברית המילה, בשם אלוקים. הבשורה לא תצרק היא בזכות ברית המילה, ובשם השם היא בזכות הכנסת אורחים. זה לא ניכנס. אבל שכן ניכנס זה שהסיפור הזה אומר, יש פה סיפור שאברהם רואה מרחוק אנשים ורץ להכניס אותם, ובסוף מסתבר שהם אנשים עם בשורה של הקדוש ברוך הוא. אם היה כתוב רק את המשפט, ויאמר השם אל אברהם, ואדוננו אומר, שוב ושוב לקח את חייו, הנה בן שרה אשתך, לא היינו לומדים על הכנסת אורחים. וזה פה עיקר הפרשה שלנו. אבל אגב, על פי דרכנו למדנו שהשם מדבר אל האדם בכל מיני צורות, זה יכול להיות אדם שדובר אליך והוא דובר בשם השם. אז תצאו עם שני המסרים הללו, ואם אתם הולכים פה לחדר אוכל וזה חתול חוצה את השביל, אז אולי טוב להקשיב לדבר השם תמיד. זהו, תודה רבה לכם. נעים. אז רגע, מה ההבדל בין הבשורה לאברהם? שאלת השאלות. זה בצורה, לא למדנו על בראשית א' ובראשית ב'. סיפורי בראשית כתובים פעמיים. פעם בבחינת שם השם ופעם בבחינת שם אלוקים. ויש פה הרבה הבדלים, אבל ההבדל שהזכרנו, בבחינת שם אלוקים אתה צריך לפעול. להתקדש, אתה צריך לעשות ברית מילה, גם ברית מילה זה דם וזה ברית, זה מאוד מאוד בשם אלוקים. בשם השם בדרך כלל השם עושה את כל העבודה לבד, אבל פה שמה לנו גם שבשם השם אתה צריך לעשות משהו, אבל לא ברית ולא דם ולא להתקדש, אלא להיות איש טוב. הכניס אורחים. זה איזשהו כאילו מצוות מול... כן, בדיוק ברית מול קרבה לשם, דם מול, לא יודע, בוא נגיד ברית מילה מול לשחוט את הפר. ומשהו בראשית א' ובראשית ב'. שתי בריאות עולם. בראשית ברא אלוהים בפרק א', בפרק ב' זה בשם הוויה, שם אלוקים משתתף שם, וכל הדברים האלה שאמרנו בראשית פרק א', האדם נברא אחרון, הוא נברא כדי לשלוט בעולם. אני יכול לשלוח לך שיעור זום על בראשית א' בראשית ב'.